גיבורי על. גיבורי על היו אחד מהג'אנרים הכי מצליחים לקומיקסים בכל העולם. לאט לאט עם השנים גיבורי על הפכו לסרטים מאוד טובים. היום בסרטון אנחנו עומדים לסכם את 15 הסרטים של גיבורי על הכי טובים שיש. בואו נתחיל. אוקיי, בואו נתחיל מזה שאני עומד לסכם רק את הסרטים של מארוול, אז DC לא. וגם אני עומד להתחשב לסרטים על עלילה, דמות, נבל, וככה אני עומד לדרג. עכשיו באמת נתחיל. וואו, יש לי פה עיפרון שעכשיו הוא פטיש. במקום ה-15 יש את תור הראשון. הסרט הזה לא משהו מבוסס על המיתולוגיה הנורדית. תור אל הרעם, יש לו את הפטיש שיכול לתת לו לשלוט בברקים. אבא שלו, אודין, קילל אותו בזה שרק מי שראוי יכול לקחת אותו. ובעצם בסרט אז בעצם תור מנסה להחזיר לעצמו להיות ראוי לפטיש. לסרט הזה היה פוטנציאל מאוד גדול, אבל הוא לא הצליח את הפוטנציאל הזה. אתם לא יכולים לפגוע בי בגלל שיש לי מגן. במקום ה-14 זה קפטן אמריקה 1, הגיבור הראשון. הסרט הזה מציג לנו את קפטן אמריקה 1 מהגיבורים הכי מפורסמים של מארוול. הוא נלחם נגד רד סקול במלחמת העולם השנייה. גם פה יש לו פוטנציאל מאוד גדול, אבל הוא עשה אותו לא משהו, אבל עדיין הוא יותר טוב מתור. במקום ה-13 זה קפטן אמריקה חייל החורף. קפטן אמריקה חייל החורף זה סרט יותר טוב מקפטן אמריקה הגיבור הראשון, אבל עדיין הפוטנציאל שלו יותר גדול מההצלחה שלו. הנבל בו זה מדבר על החבר הישן של קפטן אמריקה, בקי, ועכשיו הוא חייל החורף. וזה מראה הרבה דברים שקורים ביניהם, כי עכשיו חברים, עכשיו אויבים. אוקיי, בוא נעבור למקום ה-12. אני קטן, אני גדול. במקום ה-12 יש את אנטמן הראשון. הסרט הזה מבוסס על אנטמן ועל איך הוא קיבל את החליפה שלו שנותנת לו להיות קטן כמו נמלה או להיות ענק שכמו לא נמלה. הסרט הזה היה לו פוטנציאל גדול, היה לו פוטנציאל באמצע, והוא עשה את הכי הרבה שעל הפוטנציאל שלו, וזה טוב. וזה כל מה שיש לי להגיד על הסרט, כאילו. אז בוא נעבור למקום 11. ויום, במקום 11 יש את שומרי הגלקסיה 1. יהי, זה רוקט, אם לא שמתם לב, כן זה רוקט. הסרט הזה הוא הסרט הראשון של שומרי הגלקסיה, והוא שומרי הגלקסיה 1, הוא סרט מאוד טוב. הפוטנציאל שלו היה גדול, הוא עשה כמעט עד להכי הרבה שהוא יכול. שומרי הגלקסיה זה באמת אחד מהסרטים הכי מצחיקים שיש למארוול להציע. וגם בסוף גרוט, העץ החמוד, מת. אבל הוא לא מת. רק גרמו לנו לחשוב שהוא מת, אבל הוא לא מת. אז בואו נעבור למקום הבא. במקום העשירי יש את הנוקמים עידן אולטרון. זה הנוקמים השני, זה האבנג'רס השני שיש. הסרט השיג לנו דמויות טובות כמו וונדה וקוויקסילבר, אבל הנבל
אבל הנבל אולטרון גרוע. באמת. הנבל עם וונדה וקוויקסילבר לא היו עוזרים בהתחלה לאולטרון. הסרט היה 10 דקות. באמת. הסרט לא היה טוב, הוא הנוקמים הכי פחות טוב, אבל הוא עדיין הנוקמים, וכל הסרטים של הנוקמים הם לא נוראיים. אז בואו נעבור למקום התשיעי. במקום התשיעי זה קפטן אמריקה מלחמת האזרחים. קפטן אמריקה מלחמת האזרחים זה סרט טוב. אני מרגיש שהוא יותר של הנוקמים מאשר קפטן אמריקה, אבל עדיין הוא של קפטן אמריקה. הוא הביא לנו סצנות מאוד טובות, כמו הקרב בשדה התעופה, וזה למה הוא במקום התשיעי. פיו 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 פיו. במקום השמיני יש את ספיידרמן רחוק מהבית. ספיידרמן רחוק מהבית זה הסרט השני של ספיידרמן עם הנבל מיסטריו, אחד מהנבלים הכי טובים שיש. כולם חושבים שהוא טוב עד שהוא מתקלה כנבל. הסרט מתרחש בהרבה מאוד מדינות בעולם, אבל הקרב הסופי הוא בלונדון. זה לא בדיוק הפעם האחרונה שנראה את ספיידרמן ברשימה הזאת. פיו. במקום השבעי זה איירון מן 1, הסרט הראשון של מארוול, וזה סרט מאוד טוב שמספר לנו על טוני סטארק, איירון מן, שפשוט עשיר, שמתחשב רק בעצמו, ובסוף הסרט הוא בן אדם הרבה יותר טוב. במקום השישי זה תור רגנרוק, שזה גם תור השלישי. תור רגנרוק זה סרט תור הכי טוב שיש בכל מארוול, בכל הסרטים של מארוול. הסרט הזה גרם לתור להיות יותר חתיך, חזק ומצחיק, והוא נלחם נגד אלת האופל, נראה לי, במיתולוגיה הנורדית. בוא נעבור למקום החמישי. פיו פאו. במקום החמישי זה ספיידרמן אין דרך הביתה. זה הספיידרמן האחרון שיצא בינתיים, הספיידרמן השלישי. הסרט הזה לקח את כל הספיידרמנים הישנים וכולם נלחמו ביחד נגד כל הנבלים שאי פעם היו בסרטים של מארוול. הסרטים היותר ראשונים של ספיידרמן הם לא היו של מארוול, הם היו יותר של סוני, ועכשיו זה גם סוני וגם מארוול. אז בואו נעבור למקום הרביעי. יש לגרוט על הכתף, ובמקום הרביעי זה שומרי הגלקסיה 2. שומרי הגלקסיה 2 זה סרט שומרי הגלקסיה לפי דעתי הכי טוב, וזה בגלל שהוא הכי מצחיק. הנבל בסרט הזה זה אבא של פיטר קוויל, שפיטר קוויל הוא סטארלורד, שסטארלורד זה בעצם הדמות הראשית בשומרי הגלקסיה. בואו נעבור למקום השלישי. I am inevitable. במקום השלישי זה הנוקמים מלחמת האינסוף. אני יודע שאני נראה מוזר רצח, אבל אני טאנוס מעכשיו. הנוקמים מלחמת האינסוף זה הסרט השלישי של הנוקמים, ובו טאנוס מגיע ועושה I am inevitable. הסרט הזה במיוחד מציג לנו את שומרי הגלקסיה, רגיש לי, אבל הוא הציג לנו הרבה דמויות כמו איירון מן, קפטן אמריקה, תור, הענק הירוק, שנדבר עליו בהמשך.
במקום השני זה הנוקמים הראשון. הנוקמים הראשון זה הסרט הראשון של הנוקמים, לפי מה שכבר היה מובן, והוא סרט מצוין. זה מראה לנו את הנבל לוקי, אל השקרים במיתולוגיה הנורדית, ובעצם כל הנוקמים צריכים להילחם בו. זו הפעם הראשונה שראינו את איירון מן, קפטן אמריקה, תור, בלק ווידו, אוקיי והענק הירוק ביחד בסרט אחד, והוא סרט מאוד טוב. בוא נגיע למקום הראשון. לפני שנגיע במקום הראשון, במקום ה-16 זה הענק הירוק. אני מאוד אוהב את הענק הירוק, אבל הסרט שלו לא טוב. הסרט הזה לא מרגיש מרוול. אני יודע שהוא של מרוול, אבל הוא לא מרגיש מרוול. וגם בכל שאר הסרטים שהענק הירוק בהם, השחקן של ברוס באנר שונה. אז עכשיו בוא נעבור למקום הראשון באמת. And I am Iron Man. אני יודע שאני לא איירון מן. במקום הראשון יש את הנוקמים, סוף המשחק, הנוקמים אנד גיים. הסרט הזה הוא הסרט השני הכי מצליח בכל הזמנים, ואני מבין למה. הסרט הזה הוא אשכרה סרט של 3 שעות ו7 דקות. ובסוף גם יש את I am Iron Man, הסצנה שאני תמיד זוכר. יש שם הרבה דברים טובים, מאוד טובים, כמו שטאנוס, אבל טאנוס היה חלק הרבה יותר גדול במלחמת האינסוף ולא באנד גיים. אבנג'רס אנד גיים זה הסרט הרביעי של הנוקמים, ויש לי כל כך הרבה סיבות למה הסרט הזה במקום הראשון, שהסרטון הזה כבר יהיה שעה. אם אני אגיד את כולם, אז בואו נסיים את הסרטון. אז זה כל היום. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו להשאיר בלייק ובסאב, ועד הפעם הבאה. יאללה, בואו.